כשאנחנו מדברים על הפרעות בקצב של הלב, אתם שמעתם כבר קודם שלב נורמלי פועם בקצב של במנוחה, בין 60 ל-90, 100, לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות. ריתמיה זה קצב ביוונית, ולכן אריתמיה זה הפרעה בקצב הלב, וזה בעצם הנושא שבו אנחנו עוסקים. ההפרעה הזו יכולה להתבטא בזה שהקצב הוא איטי מדי, או מהיר מדי, או יש דילוג על פעימות, או שהוא בלתי סדיר, כל אלה ביטויים של הפרעות קצב, ומבחינת איך החולה מרגיש, צריך לזכור שחלק מהדברים האלה הם בכלל לא באים לידי ביטוי, והחולה איננו מרגיש שום דבר. יש לעתים תחושה של דופק מהיר מדי, או איטי מדי, או לא סדיר. יכול להיות תחושה של קוצר נשימה או כאבים בחזה בזמן הפרעת הקצב, יכולה להיות התעלפות, אפילו דום לב במצב קיצוני, זה מה שמפחיד אותנו בהפרעות קצב, וכתוצאה מזה גם אפשרות של מוות פתאומי. יש לנו אמצעים שונים שבאמצעותם אנחנו יכולים להבחן הפרעות קצב. האמצעי הפשוט ביותר זה ה-EKG שכולכם מכירים. הוא מוגבל בזה שהוא נעשה בתקופת זמן מוגדרת של כמה שניות או 10 שניות, 20 שניות, ואם באותו זמן יש הפרעת קצב זה טוב ואפשר להבחן אותה, ואם אין אז אנחנו לא יכולים להבחן אותה. האמצעי השני שרבים מכירים אותו זה ההולטר, זה מין EKG מתמשך על פני 24 שעות, הבן אדם הולך איזה מין קופסה קטנה כזו מחוברת עליו ואלקטרודות מחוברות לבית החזה. יש לנו עכשיו פה מערכת חדשה בשערי צדק שבעצם נותנת EKG מלא למשך 24 שעות, ובעצם המכשיר הזה מקליט כל הזמן, כל הזמן. צריך רק להיזהר, אתם רואים יש פה סיפור של מישהו שלבש הולטר, הלך להסתובב, זה משהו שהולכים איתו בחוץ, וחשבו שהוא מסתובב עם מטען נפץ. האמצעי השלישי שאפשר להיעזר בו זה מבחן מאמץ. לעתים אפשר במאמץ להפיק הפרעות קצב שאינן קיימות במנוחה, וזה גם אחד הכלים שאנחנו משתמשים בהם כשאנחנו מחפשים הפרעות קצב. על האמצעי הרביעי אני חושב שדוקטור רב-אחה ירחיב קצת את הדיבור, אבל יש לנו איזה מין צ'יפ קטן כזה, אתם רואים פה את הגודל שלו, שמשתילים אותו מתחת לאור והוא יכול להישאר שם שנים, והוא רושם כל הזמן את קצב הלב ויכול לעזור לנו בגילוי הפרעות קצב. למשל, אם מישהו מתעלף, אנחנו הולכים ובודקים האם באותו זמן הצ'יפ הזה רשם הפרעת קצב. זה אמצעי מאוד יעיל שבעצם מזריקים אותו אל מתחת לאור. אנחנו פה לאחרונה רכשנו גם שירות ניטור לדברים האלה, כך שבן אדם בעצם מסתובב והוא מנוטר כל הזמן, והשידורים מועברים לאיזשהו מרכז, ואנחנו מיד יודעים אם משהו השתבש. בואו נדבר קצת על הסוגים של הפרעות הקצב. אחד מהם זה הברדיקרדיות, זה בעצם מצבים שבהם קצב הלב הוא איטי מדי מכל מיני סיבות. הפתרון בעצם היחיד לנושא של ברדיקרדיה, אם אין לה סיבה אחרת, למשל תרופות שמאיטות את הלב, אם זה משהו של הפציינט שיש לו דופק איטי מדי והוא חש בזה, אז הפתרון היחיד בעצם הוא קוצב לב. היה לכם פה איזה סרט קצר, איך משתילים אותו, חתך קטן מתחת לעצם הבריח, הכנה של כיס מתחת לאור, דקירה של הורידים ודרכם מכניסים איזה מין טיילים כאלה, שעוזרים לנו להכניס מין חלל מוביל כזה אל תוך הורידים, ודרכו מחדירים את האלקטרודות אל תוך הלב. כל זה נעשה תחת שיקוף רנטגן, פה יש אלקטרודה בחדר, אלקטרודה בעלייה, ואז מחברים את קופסת הקוצב, שהגודל שלה הוא בערך כזה, מחברים לאלקטרודות וסוגרים את הכיס, וזה הסיפור של השתלת קוצב לב. קוצבי הלב, כפי שדוקטור חסין הזכיר, עברו אבולוציה גדולה לאורך השנים. אנחנו התחלנו עם קוצבים, ראיתם את הקופסה הגדולה הזו, זה היה קוצב זמני שהיו משתמשים, אבל גם קוצבים קבועים היו בעבר נורא גדולים, למשל הדבר הזה היה מושתל בתוך הבטן, והחוטים היו מובילים אל הלב. עם השנים הטכנולוגיה הזו עברה מזעור לקוצבים בסדר גודל של מטבע פחות או יותר, ובשנים האחרונות נכנס לשימוש גם קוצב ממש מינימלי שנקרא מייקרה, אנחנו עושים בו שימוש לא מעט פה, שאותו משתילים בכלל בשיטה אחרת, בלי חתכים, בלי כלום, דוקרים את הווריד במפסעה, מכניסים שרבול ארוך לתוך הוורידים שמוביל אל הלב, באמצעות השרבול הזה מביאים אל הלב, אתם רואים מין קפסולה קטנה כזו, שזה כל הקוצב, הוא כולל בתוכו את כל המנגנונים, את הבטריה והכל, מתנתקים ממנו לשלום, ובעצם אתם יכולים לראות פה צילום של קוצב קטן כזה בתוך הלב.
זה כל מה שיש, נשארת קפסולה קטנה בתוך הלב, לא מחוברת לשום חוטים, אין חתכים, אין שום דבר מהבעיות שאנחנו מכירים היום של קוצבים, וזה פתרון לפחות לחלק מהאנשים שזקוקים לקוצבים. איך מוציאים אותו? צריך לתפוס אותו, אם צריך להוציא, לא צריך, בדרך כלל לא צריך להוציא אותו, משאירים אותו, אבל אם יש צורך להוציא אותו, למשל אם יש זיהום, אז יש כל מיני לסואים שאפשר לתפוס אותו ולמשוך אותו החוצה. הפרעות של קצב לב מהיר מדי יכולות להיות מכל מיני צורות, הן יכולות לגרום לסחרחורת, לקוצר נשימה, לכאבים בחזה, תחושה של דפיקות לב, יכולות גם להביא לאיבוד הכרה ואפילו לדום לב. אלה הפרעות קצב שלעיתים יכולות להיות מסוכנות. הן יכולות לנבוע או מהעליות של הלב, שאז בדרך כלל הן פחות מסוכנות, או מהחדרים, ששם לעיתים לפחות חלק מהפרעות הקצב יש בהן סיכון. ופה אתם רואים סכמה של איך עושים את זה. נכנסים אל כלי הדם באזור המפסעה, בדרך כלל, אפשר גם ממקומות אחרים, או אל הורידים או אל העורקים, תלוי לאן רוצים להגיע. אל תוך כלי הדם מוכנסת שרבולית כזו, שדרכה אפשר להעביר פנימה צינור, קטטר, בעצם צינור חשמלי, שנכנס פנימה, והולך עם השרבולית הזאת אל תוך הלב, תכף אתם תראו אותו מגיע אל תוך הלב הימני, הרי הורידים נכנסים לתוך הלב הימני, זה הווריד הגדול הראשי של הבטן, והנה הקטטר מטפס לו, ואל כל זה אנחנו עוקבים ברנטגן, אנחנו רואים את זה קורה, קטטר נכנס לתוך הלב, מגיע לנקודה שבה אנחנו ממפים את המקור של הפרעות הקצב, אנחנו עושים איזשהו מיפוי תלת ממדי של הלב, מגלים מאיפה הפרעת הקצב מגיעה, והקטטר הזה מסוגל בקצה שלו להעביר אנרגיה שצורבת את המקור של הפרעת הקצב. בצורה כזו, אנחנו יכולים להיפטר מהפרעות הקצב, וזה חלק לא קטן מהעיסוק שלנו כמומחים בהפרעות קצב, ואנחנו פיתחנו מאוד את הנושא הזה בשנים האחרונות, וגם לאחרונה נרכש פה הרבה ציוד ומיומנות לצורך הטיפולים האלה. פרפור פרוזדורים היא הפרעת קצב שכיחה, בערך ב2% מהאוכלוסייה, אני מעריך שבעולם הזה, בגיל הממוצע כאן, אנחנו מדברים על אחוזים יותר גבוהים, ככל שהגיל עולה, אם אנחנו מדברים למשל על אנשים בגיל 80, 10% מהאוכלוסייה כבר יש לה פרפור פרוזדורים, כך שזה במידה מסוימת הפרעה שקשורה בגיל. מה קורה בפרפור פרוזדורים? העליות של הלב, החלק העליון של הלב, נכנס להתכווצות לא מסודרת. זו התכווצות נורמלית של לב, עליות חדרים, עליות חדרים, וזה פרפור. העליות נכנסות לאיזה מין תנועה מאוד מהירה, של מאות פעמים בדקה, התכווצות לא אפקטיבית לגמרי. הן גורמות ליצירת קרישי דם בתוכם, וגם מריצות את החדרים של הלב בקצב מהיר ולא סדיר, שאותו החולה מרגיש. יש כמה, זו הפרעת קצב שכיחה מאוד, היא נובעת מכל מיני מוקדים בתוך העליות, אבל עיקר המקור נמצא בתוך ורידי הריאה, שזה כלי דם שנכנסים לתוך העליות. הפרפור פרוזדורים מעלה את הסיכון לאירוע מוחי, ולכן בדרך כלל נותנים לאנשים שיש להם פרפור פרוזדורים נוגדי קרישה, אבל אנחנו הרבה פעמים מנסים לטפל גם בפרפור עצמו. אנחנו מנסים לטפל גם במניעת קרישי דם, גם בהאטת הקצב, גם לעיתים בתרופות שמונעות את הפרפור, אבל גם לעיתים על ידי טיפול בצריבה, בקור או בחום, ולעיתים יש חולים שאנחנו שולחים אותם גם לניתוחים לצורך הטיפול בפרפור. פה דוגמה של איך מתבצעת צריבה של פרפור פרוזדורים. שוב, הקטטר כמו קודם מגיע אל הלב, אבל מה שהוא עושה, הוא עובר לעלייה השמאלית, בה הוא מחפש את הפתחים של ורידי הריאה. ואחרי שהוא מאתר אותם, אתם רואים, אחרי שהוא מאתר אותם, הוא מסמן אותם, ואז הקטטר של הצריבה יוצר ממש עיגול חשמלי, מבודד לגמרי את ורידי הריאה, יוצר בידוד חשמלי מלא, ובצורה הזו בדרך כלל אפשר לפתור את הבעיה של הפרפור, והפרעות הקצב שבאות מתוך ורידי הריאה נחסמות ואינן מגיעות לעלייה. אפשר לעשות את זה גם בקור. השיטה בעיקרון דומה, גם כן מחפשים את ורידי הריאה, אבל ברגע שמוצאים אותם, אתם רואים פה את הקטטר המעוגל מוצא את הווריד הריאתי, מביאים אל הווריד הזה בלון שמתנפח, שיש בתוכו אלמנט של קירור שיכול להגיע עד מינוס 80 מעלות. בצורה הזו הוא בעצם צורב בקור את הכניסה לתוך הווריד, ויוצרים בדיוק את אותו אפקט. הווריד הזה הופך להיות מבודד מהעלייה, ודבר הזה מונע פרפור פרוזדורים.
לעתים יש גם צורך לעשות ניתוחים לדבר הזה, ודוקטור טאג'ר ירחיב את הדיבור. דבר אחרון שאני רוצה להזכיר לכם, זה הפרעות קצב חדריות, מתבטאות בקצב מהיר שגם בדרך כלל גורם להידרדרות שלהם, זאת אומרת ירידת לחץ דם, ויכול גם להידרדר אפילו לדום לב, בעיקר במי שיש לו מחלת לב כלשהי, עבר אוטם או יש לו ספיקת לב, אלה אנשים שנמצאים בסיכון מהפרעות קצב כאלה. אפשר לטפל בהם בתרופות, אבל כיוון שיש בזה גם סיכון, אנחנו נוטים לא לסמוך על תרופות בלבד, אלא יש עוד שני אמצעים. האחד זה נושא של דפיברילטור מושתל. אתם יודעים שכשיש למישהו הפרעת קצב קשה, מכירים את זה מהטלוויזיה, נותנים לו שוק חשמלי. ישנו מכשיר שנותן את השוק החשמלי הזה מבפנים. אם אתה יודע שמישהו נתון להפרעות קצב חוזרות מסוג מסוכן, משתילים לו מעין קוצב שיודע לזהות הפרעות קצב כשהן קורות, וכשהוא מזהה אותם הוא מפסיק אותם, או על ידי קיצוב מהיר או על ידי שוק חשמלי ממש. זה מה שנקרא דפיברילטור המושתל. ויש גם אופציה לצרוב הפרעות קצב. אז פה אתם רואים דוגמאות של דפיברילטורים מושתלים, הם דומים לקוצבים, הם רק גדולים יותר, מושתלים בתוך הלב, והתפקוד שלו הוא כל הזמן מנטר את קצב הלב. ברגע שהוא מזהה שהחדרים של הלב נכנסו לקצב מהיר, הוא מנסה להפסיק את זה, או על ידי קיצוב או על ידי שוק חשמלי. בשנים האחרונות נכנס לשימוש דפיברילטור תת-אורי, שבו אין הכנסת אלקטרודות לתוך הורידים, אלא האלקטרודות נמצאות מתחת לאור בית החזה, והמכשיר מושתל באיזשהו מקום מתחת לבית השחי. זה אמצעי שפחות פוגע בכלי הדם, יש לו את היתרונות והחסרונות שלו, משהו שהתחלנו להשתמש בו בשנים האחרונות. אני רוצה לתת לכם על סיום תיאור של פעולה מאוד מורכבת של צריבה של הפרעת קצב חדרית. מה עם הכל? שנייה. טוב, אני אקח, אספר לכם מה רואים פה. צד ימין, אני לא רואה את הצד ימין הזה. סליחה. הייתה לו גישה מכלי הדם של הרגליים, שמהם בדרך כלל אנחנו נכנסים אל תוך הלב. נאלצנו פה להשתמש בצוות רב תחומי שיש לנו פה בתוך המרכז, שהשתתפו בהם גם מנתחי לב, גם מצנתרים, ראש היחידה. הסיפור הוא סיפור יוצא דופן, נקרא שאתה פוגש אותו פעם בקריירה. מדובר בחולה עם הפרעות קצב קשות מאוד שגורמות לו, בכל פעם שזה קורה הוא מתמוטט, מאבד הכרה, נזקק להחייה. קשה מאוד לצריבה. ובנוסף לזה גם לא הייתה לו גישה מכלי הדם של הרגליים, שמהם בדרך כלל אנחנו נכנסים אל תוך הלב. שיש לנו פה בתוך המרכז, שהשתתפו בהם גם מנתחי לב, גם מצנתרים, ראש היחידה. טוב, אז נמשיך אולי בלי הכל או בכלל בלי. הסיפור הוא סיפור טוב, יוצא אז דופן. אגיד לכם על מה מדובר. היה מדובר על פעולה שבה היינו צריכים גם למצוא את הדרך אל תוך הלב, להשתיל בתוכו, להשתיל לב מלאכותי חיצוני בשביל להחזיק את החולה בחיים בזמן הצריבה, ואת זה עשו המנתחים ודוקטור וולף, השתילו לב מלאכותי דרך האורקים של הידיים, מפני שאי אפשר להגיע בכלל מהרגליים. במקביל אנחנו הכנסנו מלמטה צנתרים של צריבה, איתרנו את המקור של הפרעת הקצב, צרבנו אותו ופתרנו את הבעיה לחולה. זה היה באמת דוגמה לפעולה שמצריכה, שניתן לעשות אותה רק במקום שבו יש צוות גדול ורב תחומי שמסוגל, ופעולה הזו היא פעולה מסוג שעדיין לא עשו אותה בארץ, אני חושב שגם בעולם היא בקושי נעשתה. אז זה ככה על קצה המזלג כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות בנושא של הפרעות קצב, ותודה לכם.